אני אינני, ותמונותיי וציוריי הינם. הם מזכירים אותי למי שנשמתי נתגלגלה לתוכו. אני אינני, ואותיות נפשי הינן. זהו הסוד. סוד הכוחות השונים, הנטיות השונות, הדחיפות השונות, סוד הסכסוך שבי. סוד הסוד, סוד הסוד שבסוד. לא תכלה ולא קץ. הנה רגע אילאה, רגע אינסופי, אור אינסופי. שתיקה, שתיקה. המנוחה האמיתית אינה דוברת. יהיה מה שיהיה. אין לנו אפשרות לכתוב את הביוגרפיה האמיתית של ברנר, יש לנו אפשרות רק לבוא ולהגיד, חי בתוכנו אדם